של שרון. היי לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון שלי. היום חשבתי על מלא סליימים שיכולים להיות רעיונות ממש טובים. אני אישית אף פעם, אבל אף פעם, לא עשיתי סליים שהוא אכיל, ותמיד ראיתי בסרטונים ותמיד רציתי לנסות זאת. והחלטתי שאני לא אעשה את הסליים הזה לבד, ובאמת שבפעם הראשונה שלי אני אעשה ביחד איתכם. אני לא יודעת איך יצא, אני לא יודעת גם איך זה יהיה טעים, ואני ממש רציתי לעשות, אבל באמת שאני אנסה את זה בפעם הראשונה ביחד איתכם. אז שנתחיל, יאללה. טייק וואן. שלא היה לי משמלו ודברים כאלה, אז כן, היה לפני כמה זמן פורים, ובאמת הביאו לי משמלו. בשביל לקשט את זה ושזה יהיה סליים קלקרים, אבל שהוא יאכיל זה סוכריות, ובאמת הדבר הבא זה קורנפלור, הדבר האחרון שנצטרך זה מיקרוגל. אז נשים את המרשמלו בתוך הקערה שלנו וניקח את הקערה למיקרוגל כדי לחמם. אף פעם לא עשיתי את זה ואני מפחדת שזה לא יצא טעים, אבל שווה לנסות. אני שמה לחצי דקה, 40 שניות, ונראה אם צריך. זה מה שיצא, ועכשיו אני מערבבת את זה. עכשיו זה נראה כמו הדבק, שהוא עם קצת בורקס. והיה לי חשוב לציין שבעצם היה צריך לשטוף ידיים. טוב, אז כמו שאתם רואים הוא דביק נורא, אז מה שאני עכשיו הולכת לעשות זה באמת לקחת קורנפלור. לא, זה נשרף, נראה פה גשים. זה פחות או יותר כמו מסטיק. טוב, אז ניסיתי שזה יצליח וזה לא כל כך צלח. זה באמת מגעיל.